פרח רגיש, כתבה ריקי זקן. בגינה סואנת צמח פרח רגיש מדי. כולם צומחים פרא, רק הוא לא אחד מאלה. הוא פרח רגיש בגינה סואנת. עוברים ודורכים וחולפים ואומרים ושרים ועפים. פנו דרך לזקן, פנו דרך לתינוק, למסלול האופניים, פנו דרך להולכים על שניים. לא בחר פרח רגיש לצמוח בגינה סואנת. אם יכול היה, בוחר בגינה אחרת, במקום אחר. בין צמחיית בר היה צומח שר ומאושר, אבל הפרח לא בחר. בין פרחי פרא בגן צמח פרח סגור וביישן. אל תהסס, גש אליו אתה, כן אתה בעצמך, והוא עלי כותרת יפתח לכבודך. פרחים שמחים, כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר, האור מלטף,
האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן אלמלא השמש הנעימה? מה היה עושה ניצן אלמלא השמש החמימה? ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור. שיר לכלנית, כתבה ריקי זקן. כלנית אדמונית, יפה חייכנית, כלנית קטנה, כל כך עדינה. בין פרחי הגן, לא כותפים, פרח מוגן. כלנית אדומה באור, לראשה כתר שחור, מתחבאת ומוגנת, וכולנו מתבוננת. בין פרחי הגן, לא כותפים, פרח מוגן. אצא אלייך, כלנית, ואותך אשמור אני. באדום נושק לתחלת, כלנית שם יושבת. כלנית אדמונית, יפה חייכנית, כלנית קטנה, כל כך עדינה. כלנית מסמיקה, בין פרחי הגן, לא כותפים, פרח מוגן. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית. גם איתה חבצלת בסתיו חוגגת יום הולדת לה לה לה, ולחבצלת שלה לה לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה בסתיו,
פרח, הזהב, כתבה ריקי זקן. חרצית אחת נותרה בשדה אשר יבש, ובלב אני שמח, שלום חרצית, בשדה אני לך אורח. להקת יונים על אדמת השדה, וחרצית אחת צומחת, צהובה ומשמחת. בשדה אשר יבש, השדה מתעורר לרגע חדש. יבש השדה וחרצית מהירה, ובאה גם דבורה. יונקת צוף ונעלמת, קרב לו גשם, היא אומרת. אני נשאר בשדה יבש עם פרח הזהב, להריח ריח סתיו. שיר לחרצית, כתבה ריקי זקן. חרצית מתעוררת, כבר לא ישנה, חרצית ראשונה צהובה וקטנה. חרצית מבשרת עונה, בשדה חרוש ליד הבית, ליד שיבולת ועץ הזית. החצב יבש, הרקפת בישנית, וצומחת החרצית. חדשה בשכונה, חרצית עדינה, צומחת בשדה חרוש, בשקט חביב. בשקט מגיע אביב. רקפת, כתבה ריקי זקן. רקפת קטנה, רקפת מוגנת, מתחת לסלע, מסתתרת. דבורה מבקרת, בתוך ורוד, צוללת. סוף, אוספת. חיפושית בין הערים, שרה לרקפת, שירים. רקפת יפה, רקפת מיוחדת, אם הייתה צומחת בשמיים, בוודאי הייתה כוכבת. רקפת מחייכת.
פרחים צהובים. כתבה ריקי זקן. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. סבתא שמעה, גם סבא שמע, אמא סיפרה בשמחה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. וביקשו הם, אם אפשר, שאכתוב גם להם פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. שרה, חברתי שמעה, אמא בגן סיפרה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. ושרה ביקשה שאכתוב גם לה, אם אפשר, פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי ולשרה חברתי. שרה אוהבת אותי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. אביב במרפסת. כתבה ריקי זקן. במרפסת השכנה פרחה השושנה, והנה צב נחמד בין קוצים עובר, נזהר לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ועיניים קטנות מביטות בה מכל פינה. על גבעול צועדת חיפושית קטנה, ואחריה עוד חיפושית, ואחריה עוד אחת. צעדות בין קוצים מהר, נזהרות לא להידקר. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, ובה הדבורה להתרשם בקטנה מאדום השושנה. מחפשת דבש על המרפסת השכנה, בין קוצים עוברת, נזהרת לא נדקרת. שושנה ראשונה במרפסת השכנה, והתפזרה העננה, שמש בין קוצים באה לבקר, נזהרת לא להידקר. והנה חברה וחבר נפגשים לראשונה במרפסת השכנה.
שושנה אדומה. כתבה ריקי זקן. שושנה אדומה, תחת שמיים כחולים, כה קטנה והשמיים כה גדולים. שושנה אדומה, מכה שורשים, צומחת למטה, מביטה למעלה. כל יום השמיים מחכים לה. ובשמיים לא זכר, לא צרצר, מהאדמה היא מקבלת כל מה שאפשר. השמיים שולחים טל ומטר, שולחים השמיים צליל ומיתר. שושנה אדומה, תחת שמיים כחולים, מחכה שיפרח השושן על ידה, ויקח את ידה. שמוליק אוהב נרקיסים. כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שהתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים. הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הנרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו.